מבט לשמיים, כתבה ריקי וקן. אני עוצר להתבונן בשמיים, והזמן כמו נעצר, עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים אין עפות, כל היום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים. עננים מזכירים, עצרת להתבונן, כעת עליך להמשיך.